לאורח הבא שלנו קרה מה שכל צלם עיתונות חולם עליו, יצא לו פריים מושלם, התמונה שלו הפכה ויראלית, הגיע לעשרות עיתונים, אתרים ותחנות טלוויזיה בעולם, בטח גם אתם כבר ראיתם והפצתם. שלום, מרק ישראל סלם מהג'רוזלם פוסט. ערב טוב. אז למה בסוף כל הסיפור הזה אתה מתחרט על הפריים? אני לא מתחרט. אתה מתחרט, התמונה, אתה מרגיש לא בנוח. כאילו, אפשר להבין למה אני לא מרגיש בנוח. כאילו, יש בהתחלה, באיזשהו שלב שראיתי את התמונה, יש לי מדור בעיתון, ואני חייב להביא כל שבוע תמונה מעניינת, ששונה. עונה על הקריטריונים. כן, שעונה לחלוטין לקריטריונים. ואני בהתחלה ראיתי את השפם של צ'רלי צ'פלין, ולא של... מה אתה אומר? כן, זה מה ש... כנראה זה רק האסוציאציות שלנו שלקחו אותנו למקום אחר. ושלחתי את זה לעיתון, לעורכת של המוסף, והיא אמרה לי, לא, אני לא משתמש בזה. וכשהיא אמרה לי, לא, אני לא משתמש בזה, וואו, מיד ראיתי את הצד השני, כאילו. והיא אמרה לי, אני מצטער, זה לא יפה, אבל זה לא. ומה שקורה שבאיזו פוסט, העיתון המדורה בעברית של הג'רוזלם פוסט, שמו את זה בפייסבוק, באתר של... זאת אומרת, הם אמרו, אנחנו לא נכניס את זה לעיתון, אבל כן נעלה את זה לעמוד הפייסבוק. שכל העולם יוכל לראות, ולא רק... אוקיי, וזה עשה את הרעש, זה עשה, כאילו, עכשיו בדקתי בגוגל, יותר מ-38 מיליון אנשים, השתמשו בתמונה, כאילו, זה המספרים של גוגל, כאילו. אז ראשית, קודם כל, יכולת להיות איש עשיר יותר. אני, כאילו, עשיר זה מי ששמח בחלקו, זה לא רק כסף, כאילו, צירפתי להמון המון כסף, ולא למכור את התמונה, זה הרי החלטה, כי אתה לא יכול איזה שימוש שהם יכולים לעשות מהתמונה הזאת, זה החלטה שלי ושל העיתון, ואני ממש שמח שלא נפלתי בבור הזה של ה... כאילו, ליפול בזה שתרוויח כסף ו... תגיד, שמעת משהו מסביבתו של ראש הממשלה, משרד ראש הממשלה, מאז פרסום? לא, לא אמרו כלום. מגרמניה גם לא? מגרמניה בכלל לא. כל התקשורת שדיברו איתי זה או היה מאירופה חוץ מגרמניה ואו מארצות הברית, ולא קיבלתי אפילו צלצול מכלי תקשורת גרמני. אבל אני משערת שרוב התגובות הן מקולגות או מאנשים שמתקשרים ומבקשים לשוחח אותך, זה שיחקת אותה, ולא איך יכולת לעשות את זה, לא, נכון? לא, ודאי ששיחקתי אותי. הרבה אנשים חושבים שעשיתי את זה בכוונה. אנשים שאלו אותי שאלות, האם קבעת עם ראש הממשלה? אמרתי, אפילו אם היינו רוצים לגבוע, זה לא היה יוצא, לא, זה לא היה יוצא, ולא, זה ממש, כאילו, כמו שאמרתי, זה עניין של 50%. איפה אתה מתמקם? אני זוכר שהגעתי לאירוע נורא מוקדם והיה כבר המון טלוויזיות והתלבטתי איפה לעמוד, איפה להתמקם כדי לצלם ומצאתי מקום שלא היה אף אחד משם ואחר כך 50% של קוסם. דרך אגב, מה הוא הראה לה כשהוא הצביע? אתה יודע להגיד? אני ראה לי שהוא דיבר עם מישהו. מזג האוויר? הוא אמר, לא, אני לא יודע, הוא אמר שלום למישהו, כאילו, אני לא זוכר. טוב, אתה רוצה אבל ביחד איתנו, היה לך יום עמוס מאוד, הרבה מאוד רעיונות וזה, בוא תראה עד לאן התמונה הזאת הגיעה בעולם. אוקיי. That's the German chancellor with the Israeli. We just see the photo again, this is a real photo. Qui fait le buzz actuellement sur Internet, la photo d'Angela Merkel en visite à Jérusalem. Oh putain, c'est très cool. Il n'y a rien de retouché, c'est le photographe en chef du Jérusalem Post qui a photographié ceci. Incroyable. Et posté cela sur sa page Facebook. Alors il a été largement félicité par les internautes, c'est drôle, c'est génial, c'est fou, c'est insolite. Pas sûr que ça plaise beaucoup en Allemagne. זה רק חלק, באמת שזה רק חלק, ויש הרבה עיתונים וכו' וכו', אבל תגיד, משהו בסוף, איך אתה מתכנן לקחת את זה קדימה, להשתמל, זאת אומרת, מקובע אלך? למנף אומרים, למנף. למנף, אוקיי, אז קודם כל אני כאילו, מבחינתי זה הצלחה לי ולעיתון, כאילו, השם שלי ושל העיתון מופיע בכל ה... וואו. אני לא יודע, אני מקבל לינקים כל שנייה בפייסבוק שלי, כאילו זה טום טום טום, זה מצחיק. עוד לא חשבתי. לא, עוד לא חשבתי על זה. ואיפה לקחת את זה? כאילו, אני לא מכרתי לאף אחד, כל מי שמשתמש בזה זה גניבה. אבל צריך להגיד שאתה עובד בג'רוזלם פוסט כבר 15 שנה, וזה לא סיבה לקום ולעשות מעשה. לא, והעיתון היה יכול למכור את זה לגורם. כן, נכון. היה לנו הצעות מכובדות, אבל זה... כן. מרק, תודה רבה לך. תודה רבה לכם. לילה טוב. אנחנו יוצאים להפסקה אחרי, יהיה כאן מנכ"ל אליקון.